היי אהובים, זה שוב אני הבלוגר אסטרונאוט השכונתי שלכם שמגיע לכם בחתיכה אחת ממדים, כן, אתם יכולים לדמיין את הרגשה לעמוד על כוכב אחר ותנו לי לומר לכם, זה לא קל להיות ולוגר בין פלנטרי החיבור וי-פיי שלנו למשל גרוע יותר מהחיבור שלנו כאן, באסוף קדם, ישראל, כדור הארץ אבל אני עושה את זה בגלל האהבה שלי לחקר החלל וכדי לחלוק איתכם את המסע המדהים הזה, נכון? עכשיו, חלק מכן אולי טועים, למה אנחנו בכלל טורחים לחקור את החלל כשיש לנו כל כך הרבה בעיות בכדור הארץ? ובכן, הרשו לי לומר לכם, היתרונות של חקר החלל הם אין סופיים. אנחנו מגלים טכנולוגיות חדשות שיכולות לעזור לנו לפתור בעיות כמו שינוי אקלים, ייצור אנרגיה נקייה, שירותי בריאות. ובכלל, מי לא רוצה לדעת אם יש חיים על כוכבי לכת אחרים, נכון? כאילו, אולי נמצא כמה חייזרים מגניבים להתיידד איתם. כאלה למשל, שלא גונבים את השקיות במבה ביסלי מהספינה. וזה קרה לי. אבל תרשו לי להיות אמיתי איתכם רגע. להיות ולוגר אסטרונאוט זה לא הכל זוהה בהתרגשות. עדיין לי למשל קשה עם הבחילות של מחלת החלל. זה כמו מחלת ים, מי שמכיר. ואל תביאו אותי אפילו להתחיל לספר לכם כמה זה קשה להתקלח כאן. אבל מה, זה שווה הכל להיות חלק ממשהו שהוא גדול מאיתנו ולדחוף את הגבולות של מה שחשבנו שאפשרי. אז אין, תמשיכו לחלום בגדול, ומי יודע, אולי מתישהו מישהי תרצה לרוץ לכאן לעתיד איתי ולצלם יחד ולוג מעל פני המאדים. עד אז, תמשיכו לחקור והמשיכו להסתכל למעלה, מעל ומחוץ. יופי, והשראה. תודה.